יום בחיי עמית הרכז. גדשניק בדם, זכר אלפא, קם לפני השעון המעורר. שתוק! צעקה של בוקר! ארוחת בוקר של רכזים. בפנצ'ריה אני מרגיש בבית. בוקר טוב חבר'ה, התגעגעתם אליי? אחד הרססים שומר על החיטה. רכז של חיטה. בבלי, מה עם הגשם שהבטחת לי? שלומיתי, תפתחי את המים. בבלי, מה עם מזרח גיבל? מחשב חדש. רכז של מחשב. מתלבט מה לקרוא היום לפני השינה. יונס, תלתר לי את מזרח א'. עזוב אותי עכשיו, אני לא מקלטר. הוא לא יקבל כבר בונוס. שף קולינרי. חולם ללמוד פה. בינתיים מרכז פה. עובדים שלי. הולך למוסך לבקר את הלל, שהוא גם זכר, גם רכז וגם אוהב לצעוק. מה קורה הלל? מה עם הפרגוסון? עזוב אותי, אתה והפרגיסון שלך. בן אדם הזיה. מחוץ למשרד של שאול הספר. קבעתי איתו פה. טוב, נתקשר לתמי. למה אני לא אשר המציל? היי, חברה שלי!